גל חקירות המפקדים והלוחמים שבא בעקבות מבצע צוק איתן הוביל למכתב שנשלח לרמטכ"ל, עליו חתומים 250 קצינים ולוחמים, בבקשה להפסיק את החקירות ולאפשר לחיילים לעבוד. במכתב הם מסבירים כי מי שלא היה במצבי קיצון שקורים במהלך מלחמות, לא יכול להבין את קבלת ההחלטות בשטח. אחד מהמצבים הקשים הללו שנחקר כעת, הוא אותו אירוע קשה בו נחטף סגן הדר גולדין והופעל נוהל חניבל. כך זה נשמע בקשר ברגע האמת. קדימה, כותבות כאן משנה, אחרי שאתם פגשים בבית, כותבות כאן משנה, פגיעה בבית עם המחבלים, כותבות כאן משנה, עוד פגש, לבית עם הגג האדום, להוריד את הראש, יורים מעל גייסיות, תבוא. רק עוד, המשימה היא פשוטה, יחבור אליכם משנה פלסר, ייכנס עוד הפעם פנימה, להוציא את המדים החוצה, כמה שיותר מהר. מי שיש מסוגל לעשות את זה, שייכנס. דבר נוסף, יחזרו אליכם מאוד מעט מנכ"ל. תתחילו עבודה, עשו עבור. כאן כותבות מהלומה, חיובי, אני בפיר. אני אכנס עם משנה מהלומה, ואני אקבל פה את מנכ"ל ואת כל הכוחות הנדסה. קיבלתי בהצלחה. שלום לעורך הדין קובי לאור. שלום הדס. מה מביא אתכם לחתום על מכתב לרמטכ"ל שבו אתם מבקשים לבלום את גל החקירות נגד המפקדים והלוחמים? תראי, מי שיזם את המכתב הזה זה חבורה של קצינים במילואים, חלק מארגון קונצנזוס, ממקימי עמותת קונצנזוס. הכותרת של העמותה היא לוחמים למען לוחמים. בשורה התחתונה המטרה שלנו היא לשמור על לוחמי ומפקדי צה"ל בזירה הציבורית והתקשורתית. מחודש דצמבר אנחנו מרגישים שאנחנו נמצאים בתוך גל של חקירות פליליות של מצ"ח, ואנחנו מבקשים שיטפלו בעניין הזה ברגישות רבה יותר. אבל אתם מבינים שזה חלק מהעניין של להשתייך לצבא שחורט על דגלו מוסר וטוהר הנשק? לא, אין ספק. אנחנו לא מדברים על מקרים של מוסר, על מקרים של פגיעה בטוהר הנשק. אנחנו לא מדברים על מקרים חריגים. את המקרים האלה צריך לבדוק, צריך לבחון, צריך להעמיד לדין וצריך גם להרשיע ולטפל בחבר'ה שעושים בעיות. אנחנו מדברים על קצינים. אם שמעת את ההקלטה שיצאה לתקשורת לא מזמן של החבר'ה מגבעתי, ברור לחלוטין שסיטואציות כאלה, סיטואציות קרביות כאלה לא יכולות להיבחן בעיניים משפטיות. מי שצריך לבחון האם המפקדים שם נהגו כמו שצריך, זה המפקדים שלהם. ובגלל זה אנחנו פנינו למפקד שלנו, לרמטכ"ל, שיטפל בנושא הזה. כן, אבל הגוף שלא חוקר את עצמו לא יכול להשתפר. אז קודם כל צה"ל חוקר את עצמו היטב מאז שהוא נוסד. אנחנו מבקשים שכן יתבצע תחקיר, שלא תתבצע חקירה. תחקיר אין בעיה. אין בעיה שיתבצע, ואין בעיה שיתבצע ברצינות ראויה על ידי מפקדים בכירים שהיו בשטח ויודעים איך זה צריך להיות. לא בסדר שזה יתבצע על ידי עורכי דין או משפטנים שמסתכלים על הסיטואציה מנקודת מבט כזו. בין החתומים יש גם חיילים וקצינים שמשרתים או רק במילואים? לא, רק במילואים. הבנתי. זאת אומרת, אין לכם חשש מצד חותמי המכתב להיות מסומנים כעושי בעיות. בכל זאת, צבא זה לא דמוקרטיה. אנחנו לא שם. אתה יודע, שאלו אותי היום מה נעשה אם הרמטכ"ל לא יגיב למכתב שלנו, אז אמרתי שום דבר. אנחנו פשוט פונים למפקד שלנו בצורה מאוד ברורה ואומרים לו שהוא צריך להתייחס לסיפור הזה ביתר רגישות ובזהירות הראויה. אנחנו לא, מן הסתם, קצינים במילואים לא עושים בעיות. כן, אז ענית על השאלה שלי האם הרמטכ"ל ענה, ואני מבינה שטרם. טרם. אנחנו נשמח להתעדכן אם תקבלו תשובה. רב סרן קובי לאור, תודה רבה לך. על הכיפק. תודה רבה לך. ביי הדס. ביי ביי.